ישראל ב-1990 השתלב מיד בנוף המוסיקלי כאן. במשך יותר מ-15 שנים היה המנהל של להקת הוראה בירושלים, ומשנת 2000 הצטרף לסגל ההוראה באקדמיה למוסיקה ומחול בירושלים, הקים את המחלקה לאקורדיון ואת האנסמבל למוסיקה עממית, ומאז הוא המנצח והמנהל האומנותי שלו. אמי מופיע בריסיטלים ובהרכבים קאמריים בארץ וברחבי העולם. בשנת 2000 זכה מפרס הביצוע של דניאל בנימיני מטעם משרד המדע, התרבות והספורט, ולפני שנה זכה בפרס הראשון בתחרות מוזיקה עממית באמסטרדם. האדם הבא בלווין, יליד קזאן ברוסיה, עלה ארצה ב-1995, כניגן בתזמורת הקאמרית הישראלית. כיום הוא מוביל חטיבת כינור שני בתזמורת נתניה, הקאמרית הקיבוצית, מרבה לנגן בהרכבי ג'אז צועני וכלייזמר, מלחין ומעבד ופעיל מאוד בחיי המוזיקה בארץ. ונגן הקונטרבאס סטאס פאולין, יליד אסטרחן ברוסיה, הוא בוגר האקדמיה באודסה, ניגן בתזמורות רבות ברוסיה, לרבות בתזמורת הפילהרמונית של קרים. עלה לישראל ב-1990, ניגן בכמה תזמורות, לרבות הרכבי ג'אז קלאסי, ובשנים האחרונות משתתף קבוע בהרכב של אמי איילנדר. כפי שאמרנו, אנחנו עכשיו עוברים באמת ללב ליבו של הטנגו ושל המקצוע הלטיני, ואני מתכוונת להזמין עכשיו לבנה את הפסנתרנית אורית וולף, נגן האקורדיון אמי איילנדר, הכנר פאבל לוין, נגן הבאס סטאס פאולין וטל זילבר הצטרף מאוחר יותר, מתחילה הסיסטה. Thank you.
אנחנו במחרוזת בלסטים במדיניים, כאן אנחנו עוברים חזרה לפרצונה, לקטע בשם טנגו מיונגה. שכחה, אבדון, הרגע שבו התוגה והאהבה.